במשך שנים הניחה הרפואה שנשים, למעט בכמה פרטים אינטימיים, דומות לגברים. כתוצאה מכך, רוב המחלות הפוגעות בגברים ובנשים כאחד נחקרו בקרב גברים בלבד. ומכאן שחלק ניכר מהטיפול בנשים לא היה יעיל כלל ולעיתים הפיזיק. על רקע מציאות זו נולדה הרפואה המגדרית. כדי להכיר בשוני שבין נשים לגברים על כל מערכות גופם ולהעניק להם את הטיפול הרפואי המתאים ביותר. אז מהי רפואה מגדרית ובמה היא תורמת לשיפור איכות הרפואה בסרטון שלפניכם? מה זה בעצם מגדר ולמה זה קשור בכלל לרפואה? זה הבדלים בין גברים לנשים יש. ומגדר בעצם מכיל בתוכו מגוון רחב של היבטים, גם אנטומיים, כלומר המבנה של הגוף, המבנה הכרומוזומלי, גם התפקיד החברתי, מבחינת אם זה גבר או אישה, לעומת זכר ונקבה שזה תפקידים גנטיים, אז יש גם תפקידים חברתיים, וכמובן המבנה הסוציאלי שבתוכו אנחנו ולתוכו אנחנו חיים. מסתבר שגם בתוך עולם הרפואה, שנראה באיזשהו מקום קצת שוויוני, יש הבדלים תהומיים, אנטומיים, חברתיים וגם טיפוליים שמאוד מאוד חשובים להבנה גם של הצוות המטפל ובוודאי של הציבור הפונה. משום שחשיבות הבנת ההבדלים האלה עוזרת לנו באבחון נכון ובמתן טיפול שמתאים לאדם. ואם אנחנו נתחיל מתלונה מאוד שכיחה של כאב למשל, מה שונה מכאב? כואב לי, אבל גבר לא כואב לו כמו שאישה. וזה מתבטא גם בתחושות איך חשים את הכאב, אבל גם איך מבטאים אותו. והשוני הזה הוא שוני מהותי בתלונה כמו כאבים בחזה, תלונה מאוד פשוטה, שיכולה לעשות הבדל בין שמיים וארץ, בין להבחן או לפספס מחלה כמו התקף לב. הבדלים משמעותיים אחרים שהם חשובים ביותר זה הנושא של טיפול תרופתי. ואישה היא לא גבר קטן, ואי אפשר לתת מחצית המינון, או את החלק היחסי על פי המינון לפי משקל, רק על סמך ההבדל היחיד שקובע. אנחנו יודעים שיש הבדלים ניכרים בגישה לטיפול תרופתי, מבחינת פיזור של תרופה ופינוי של תרופה ותגובה לתרופה. וההבנה הזאת באמת לקחה לזמן להגיע לתוך הקהל הרפואי, משום שהרבה שנים נשים לא קיבלו את המקום המתאים בתוך הקהילייה המחקרית ולא שותפו במחקרים, כך שלא ידענו בכלל מה עושות תרופות לנשים. וכשאנחנו יודעים היום, אנחנו יודעים גם להבין את תופעות הלוואי, ולנשים יש הרבה יותר תופעות לוואי, הן מפתחות יותר תופעות לוואי קטלניות מתרופות, אנחנו יודעים להיזהר בתרופות מסוימות, אנחנו יודעים להתאים מינונים לא רק על סמך משקל, ואנחנו יודעים להבין גם תגובות לתרופות שאפילו מפתחות עמידות בחלק מהקהל. כך שההבדלים המגדריים נושקים לנושאים שהם מאוד חשובים ובעצם חותכים כל דיסציפלינה רפואית באשר היא. הם יכולים להיות בתחום הסוכרת ובתחום לחץ הדם ובתחום תגובות לתרופות לקולסטרול ובתחום מחלות כמו מחלות פרקים או מחלות אוטואימיוניות או מחלות פסיכיאטריות בהם שיעורים של דיכאון והתאבדות שונים בין גברים לנשים. אנחנו מתקדמים היום לעולם שבו למעשה הרפואה היא רפואה שהיא אישית, שבו אתה פונה למטופל ומבין אותו באשר הוא, ומגדר הוא חלק מאוד מאוד מרכזי בהבנת המרכיב האישי בין גבר לאישה. אם לא נשים את המגדר במרכז ולא נבין את ההבדלים, אז אנחנו לא נוכל א' להביא את הקהל להגיע עם הסימפטומים הנכונים לא בזמן הנכון ולתת את הרפואה הנכונה.